תזהר, אתה הולך אליו. הוא בדיוק מולך. דווקא הייתי בטוח אתה מאלה שכן. תראה אותם איזה נוכלים. מגן דוד ליד זה. איזה אנשים. מה זה, אתה רואה את הנקודת אור שם? זה מחזירו. עזוב, אני לא אצייר על זה זין אחי, בסוף אני אתחיל להכין לכמה עם מדים ונסחק. נראה לך היה טוב, מה אתה עושה שטויות? באתי לצייר על זה זין אחי. לא לעמוד על ה-X. מה? אתה עומד על ה-X. מה המשמעות של X? X אחי, אני לחתוך מה. די. מה חיבית? מה אתה עושה, גנוב? מי אמר לך להתחבות? מה אתה עושה יא בן? מפליל אותי. מה עשית יא בן? זה נראה כמו הצלב של הנאצים. נראה כמו איזה צלב אחי של פוקימון, לא יודע. בוא'נה, הטיפות מים האלה מפחידות, לא? אתה יודע שרואים כלום. מה לא רואים כלום? לא רואים. לא ראיתי את התמונה הגדולה. הביצה השמאלית. תביא איזה אחד. נלך למקום אחר, זה לא כיף פה. למה? אין מקום. נעלה לגג? אין, אחי, אין. טוב, בוא נסתיים. בוא נור למעלה. שולח לחברים. יש לו רוסים הזיינים האלה. נרות ואיזה משקיענים. רוצה נעלה? כן. וואו, איזה פרובלם זה עם הצל. כן, זה פתאום. אתה מצלם הכל כאילו? כן. כל לדוגמה זה לוקיישן מסוכן. מסוכן ואנחנו בדיוק. שמע, בן זמן זה מפחיד. יש לי גם את הפנס ראש. אבל נראה לי זה too much. כן, פנס זה. בוא נראה לאן נגיד. אני מתחיל להיות צלם ולוגים. שומעים, אני לא יודע. זה גשר סקצ'י חברי. וואלה, כן. מסתיר להם את הפלאש. כאילו להיות פה אין בעיה. בעיה זה הספרי. אתה עושה פלאשה? נראה ריק. כן, ראיתי. מה אומר, הם מלאים? כן? כן. מה? בספק. למרות שאין על זה אבק. לא, זה נראה חדש מאוד. כוסינו שלו לקח את הפקק. והרוסים המשקיענים האלה. יש לו פשוט פקק אחד מקצועי. כן. טוב. יש לנו פקק. זה לא נורא.
אוי דה, אוי. תראה את היד, לא? איזה טוב. לא, לא, רגע, בן זונה. המצלמה. הופה. אני אצייר. מה אומרים פלוג? מה אני אצייר? סתם. קוביה. טוב, יאללה. כוס עמק. טוב, נעשה ככה. שמע בן, אני גאוני. תראה איזה קריפי זה. וואו. שמע, אני גאוני. פאקינג. פאקינג. זה המצלמה. מה הוא עשה פה? מה זה? פרה של מיינקראפט? לא, אמא לי, איזה ציירן. טוב, נקסט. שמיים, כבשה. בומבה או בומבו? בומבו. פאק, רשמתי בומבובה. בומבובה קלט. מילה חדשה. אני פשוט, כל הפינצה שלי עולה לראש. תראה אחי, תראה משהו גאוני. זה לא לחוץ לעצמך מים עם זה. איזה שלי כמעט. איכות טובה. MTV House Tour. זה אגב טל. H2O, שזה מים. זה ענן. ענן. גשם. סופר מגניבים. גם הוא נחמד. אבל זהו, נראה לי אני אשאיר לו. כמעט נראה כמו הסיין של הרוסים שם, אני מטה. תרשום לו תודה. לא יכלת להפריד בין הדלת? לכתוב בית. אני לא יודע לכתוב ביתי את החיים. לא, את האמת דלת נראה כמו איזה קוף רעיל כזה. כן. וואלה, מגניב. אוי, יש מישהו בחלון. אנחנו סתם באנו לבקר, לא יודע. הספריים זה כמעט צאנו. ואמרנו מה, לא ניקח. שם זה עזה אולי. יואו, איזה מטורף, הוא העלה לי. נרד מפה? כן. אבל פה יש גרפיטי פסיכי, כן? אני לא יודע אם יצא לך באמת להסתכל על זה, אבל...
ופה אני לא רוצה להגיע. אתה ראית את זה? זה עומק. יש לנו עוד לבדוק. לבדוק? כן. וואלה, יש כאן הרבה מקומות. כאילו, שם יש גרפיטי פסיכי של דונלד דאק. פה לא יודע מה יש. אבל לבדוק מה. רוצה באמת נרד ללמטה, יש לי את הפנס ראש. בוא. תמיד רציתי לרדת. פשוט כשרציתי, היה גשם. ודי איזה מפחיד שם רדמה. אבל... יש עליך סכין, נכון? לא, אפילו לא שנייה. חשבתי אני עם הבלנסטון. רק לראות את זה נראה מאיים. למה סממת? תעזור לי רגע. אתה לא רוצה אני? לא, תחזיק. אני לא בונה אם עובד בכלל. וואו. יש מצב אחר. חזק או חלש? חלש. אין את האוטו באדום? פאק. אין פה כל כך מדרגות. אבל הכל פה. מה זה מדרגות באדום? ראיתי פה הקרב? לא, זה לטעות. לא סקייץ'. בכלל. תראה אחי, יש פה את המערב הפרוע. מה אחי? מה אתה גנוב? וואו. יונים. הטלפים? מזרות. הם מתקנים כבר שלי. עושים המצלמה כאילו זה איזה נשק, לא? רוצה לשאול? בטח. מרי, מה זה? תראי כמה ספרי. אבל אין גרפיטי. לא? זה עוד יותר מוזר. זה מפחיד קצת. אתה שם פלש? אולי תביא לי את הראש שלך. לא. למה לא? כי אני אוהב את זה. אבל אתה רואה מה המצלמה? אני אין לי פלש. אז אין. תסתכל איתי. נלך לצלם ונחתוך. נדבר סגנון לוגן פול. אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל יש פה יונה תלויה. כן, אני נראה לי נחתוך. בן. אתה לא שמעת? אני שומע את התיק שלי. תראי כמה ג'יוקים. ז'וקים מכניסת לגמרי. טוב. ושיש ז'וקים יש גופות, לא נופים. טייטל. Underground Graffiti Gone Wrong. אוי, הדבר, זה היה נשמע כמו צרחה. אני לא רוצה את זה. מה אתה רוצה? יש את הפלש.
בוא טמבל. זה עובר לחמבן? פוסי. פוסי קלט. מה אתה רוצה? אוי. מילא היה... מה זה היה? תיק. וואלה, יש פה הרבה מה לחקור. יש עוד הרבה מה לחקור. אבל אני מאמינה שאנג יכול להציל את העולם. מה אתה אומר? סתם. מה זה מסנבר אותך? קצת. עד כאן עם בן דוד וכפיר. אנחנו נתראה בפרק הבא של... CGI אגב. בפרק הבא של... הכל CGI. בפרק הבא של... בן דוד. הבני דודים. למה אני לא בן דוד? אז אנחנו בני דודים.